אלו, אז נוהגים ליום ההילולה של האדמו"ר האמצעי. ילד, קי, מי זה? מבט, מה קרה? האדמו"ר האמצעי זה היה הבן של האדמו"ר הזקן. מייסד את החסידות חב"ד. אז הוא, אמרו אמצעי, הוא היה הרבי שכתב הכי הכי הרבה חסידות, והחסידות מאוד בהרחבה. פה בבוקר אנחנו לומדים את תורת חיים על בראשית, רק על בראשית, מן הבראשית יש 100 דפים כבר. ואנחנו כבר התחלנו אחרי ראש השנה, זה כבר 3 חודשים, ואנחנו עדיין לא סיימנו את המאמר הראשון. אז הוא מסביר כל מיני דוגמאות, כל מיני... הוא מביא רפואה, מביא פסיכולוגיה, מביא טבע, מביא גיאוגרפיה, מתמטיקה, כל מה ש... לא תחשוב, הוא מביא. ואומרים שבהתוועדות של היום ההילולה שלו, וההילולה שלו היום, נכון? זה 200 שנה. כן. אז אומרים שצריך להסביר, להבין משהו מהתורה שלו. שהתורה שלו היא מאוד עשירה, אז יש המון המון דברים מעניינים. אבל מכיוון שזה דברים שהם קשים, הרבה דברים קשים, אני בחרתי בדבר שהוא קשור דווקא לפרשת השבוע. בפרשת השבוע רואים את יעקב אבינו שהוא עושה דיל, נכון? ביזנס עם לבן. הוא מפחיד את הבהמות שלו ובהמות שלו. ושמה מופיעה פעם הראשונה בתורה המילה כסבים. הכסבים. לא כתוב כבשים, כתוב כסבים. אז רואים שבתורה יש לפעמים מילה כסב, מילה כבש. זה אותו דבר, זה כסב, כבש, זה אותו דבר, זה אין הבדל. אבל בפרשתנו לא כתוב כבשים, נכון? לא כמו ב... קורבנות, כבש האחד, אה? נכון? כבשים ולשנה אדומים, אין כבש, אלא כסף. וכל, מי שקרא היום את החומה של חמישי, רואים את הכסבים, כסבים, כסבים, כסבים. אז אני לשאול את השאלה, כמובן, מבחינת העברית הרגילה, זה לא בעיה. יש המון מילים כאלה ש... שמחליפים את האותיות, זה לא, לא, זה לא, זה לא בעיה דקדוקית או בעיה משמעותית. אבל לפי התורה היא מדויקת. אם התורה מדויקת, אז חייבים להגיד שיש הבדל. יש הבדל בין כבש לכסף. אז החסידות מביאה, ויראת מורה אמצעי מביא את זה. ואותו גימטריה. בשם ה... לא, תת מכה. בשם ה... הזוהר, כמובן, והכתבי יוזל, הוא אומר, מה זה כבש ומה זה כסף? ותשמעו, פה תלמדו דבר נפלא. כסף, אומרים שה... איך נולדות המידות? לבן אדם יש מידות. הרגשות שלו. רגש. הרגשות שלו זה נקרא בקבלה מידות, נכון? מידות. חסד, דין, נכון? תפארת, כל המידות של הבן אדם. אז יש שני סוגי מידות. אז כשאתה קורא את המילה כבש, רגיל. כבש זה מראה על יצירת המידות. איך מידה נוצרה בבן אדם? אז זה מתחיל מכף. עוד כף, זה הרמז על הכתר.
כתר זה מה של, של מעלה ממך. לפני שיש משהו בך, זה למעלה ממך. אתה לא מרגיש את זה. זה בעולם הכתר, זה בעולם המקיף. זה מקיף אותך. כשאתה חושב על משהו, או אתה מרגיש משהו, אתה עושה משהו, אתה מדבר משהו, לפני שהוא נכנס בהכרה שלך, הוא היה בתת הכרה, נכון? הוא לא נולד מכלום. נולד משכבה של הנשמה שנקרא כתר. נקרא כתר. אז מכתר מתנוצץ שמה ההברקה של המידה, אבל אחר כך, אחרי הקף, מה יש? בית. כבס. בית. מה זה הבית? בית זה הבינה. למה בינה? בינה זה העיקר של המוח. הבנה. זה העיקר של המוח. חוכמה זה הברקה, ובינה זה הבנה. סדר, זה סדר בראש. אז קודם כל זה בא מכלום, מכתר. אתה לא יודע איך זה נגלה, איך זה נגלה, איך זה מתגלה. כתר. חכה, זה נכנס. איפה לא נכנס? במוחין, במוח. איזה מוח? בינה. לא, במוח. אתה תופס, זה נתפס בשכל שלך, ואחר כך זה נולד, מה זה? כבס, זה סין, זה חסד, נכון? חסד בצד ימין, גבורה בצד שמאל, ותפארת בצד האמצע, זה השלושה, שלוש מידות, שלושה קווים, שלושה קווים, שלוש מידות עיקריות של חסד, גבורה, תפארת. אברהם יצחק ויעקב, המידות. זאת אומרת, כל הרגש, כל הרגשות שלך, נכון? כשנולדת, נולדת עם רגשות. הרגשות שלך באו, נכון? כמובן זה מירושה של, של, של אבותיך, ממקום שנולדת, ב, לפי האסטרונומיה, ברגע שההורים שלך יצחו אותך, היה קונסטלציה של ג'ופיטר וסטור, אז כל, נכון? לפי, לפי, כן, לפי המזל שלך, אם אתה מזל סרטן, מזל אריה, כל זה עושה אותך עם אופי מסוים, נכון? קרקטר מסוים, זה המידות. איך המידות שלך נולדות? זה כתר, חבד, בינה, בינה כעיקרון, ומידות. אז זאת אומרת שהם המידות האלה, זאת אומרת, בקומו שאמר הרמב"ן, אתה, יש אנשים שנולדים קמצן, בן אדם נולד פזרן, אחד נולד אכזרי, אחד נולד חסדן, כל אחד עם המידות שלו, נכון? אדמו"ר האמצעי מסביר דבר מעניין, גם כן שם. הוא מסביר שאלה שהם בחיצוניות קשים, הם בפנימיות רכים. אלה שבחיצוניות רכים הם בפנימיות קשים. נכון? זה בדיוק החילוק שבין הספרדים או בין האשכנזים. שהספרדים בחיצוניות הם נראים רכים, אבל בפנימיות הם קשים. קשים מאוד. אבל בחיצוניות, אחי, מה שלומך, בוא, נשק אותך. אחי. אשכנזים זה הפוך. אשכנזים נראים קשים בחיצוניות, אבל בפנימיות הם מאוד רכים. שבירים. לא, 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 זה לא, זה אפשר לבדוק את זה. מודע. זאת אומרת שאתה רואה בחיצוניות אנשים, הוא יודע, אבל בעצם הוא מאוד קשה. עובדה, יש מספר, השם ישמור, זה בעיה. יש מספר של בארץ, לדאבוננו בארץ עשו את זה, של ההורים שהם שקולים. שקולים, שהם איבדו את הבנים שלהם. אב שקול, שאיבד את הבן שלו, הבת שלו, או בפיגוע, או במלחמה, או בחס ושלום, בתאונה, או במחלה. אומרים, ועשו סקר, סקר אמיתי של כל קופות חולים וכל המוסדות, אומרים שמה שההורים אשכנזים הם פחות מסוגלים להתמודד עם זה,
סובלים מכאב לב ומתים יותר מוקדם מהספרדים. אז זה מראה על זה. זאת אומרת שההתמודדות עם הכאב, שהוא הכאב הכי חמור, אב שקול זה ארוס, הוא ארוס. אז זאת אומרת שהמידות שלך, נכון? המידות שלך, זה בא מהטבע. מה בא מהטבע? לפי ההסדר הזה של כתר, בינה, מידות. ואז אתה יכול, נכון? אתה יכול לשנות את זה. אתה יכול להשפיע. מכיוון שזה בא מהמוחין, אז המוח יכול להבין, למשל, אתה רואה שאתה, יש לך יותר מדי חסד. אתה אומר אמן, וכן, כן, לכל אחד ואחד. אז אומרים לך, רגע, תירגע, תהיה יותר אכזרי, תסגור קצת את הלב שלך ואת היד שלך. תסגור, זה לא טוב, זה לא בריא. אז אתה לאט לאט עובד על המידה הזו, ואת לאט אתה הולך לאיזון. מגן אברהם. מגן אברהם. או הפוך, אם אתה יותר מדי קשה, אכזרי, וככה וככה. נכון? אז אומרים לך, נכון? תפתח את האופקים שלך, תסבול יותר את הזולת. אז אפשר לעבוד על כל המידות האלה. וכשנולדת היית כך, ובמשך הזמן אתה משתנה. זה נקרא כבש. אבל יש כסף. מה זה כסף? כסף זה כשהכתר הזה, המקור של האופי שלך, מוליד. מה מוליד? מוליד מידות. מוליד את המידות, והמידות מולידות את השכל. זה כסף. זאת אומרת, קודם כל, זה בא מכלום, זה בא מעין, זה הופך להיות מידות, ורק אחר כך זה הופך להיות שכלי. זאת אומרת, לא, זה עובדה. זה נקרא מידות שהן למעלה מהשכל. המידות שהן למעלה מהשכל. זאת אומרת שיש פה, יש פה בג, יש פה בעיה מאוד מהותית. יש בעיה מהותית, יש מידות של הטבע העמוק שלך שהן למעלה מהמוח, ואז אתה לא יכול לשנות את זה. כמו עשיו. לא, זה יותר מהטבע, זאת אומרת, זה למעלה מהטבע. זה מושרש. נכון? זה מה שאומרים שם בסיפור הידוע, נכון? למה אברהם אבינו, נכון? למה אברהם אבינו הולך לפדן ארם למצוא אישה לבן שלו, כמו יעקב, כולם הולכים לשם, נכון? ולמה הוא לא מסתפק בסביבה? בנות חד, בנות חודות כנען, למה הוא צריך שמה ללכת? המדרש אומר, אלו היו עובדי עבוד הזרה, והיו פה עובדי עבוד הזרה. אין שום הבדל. אז אם, אתה רואה, לבן אומר, אני פיניתי את המקום מהדחפים. זאת אומרת, זה היה מלא עבוד הזרה שם אצל לבן ובטואל. אז מה לי? מה לי ללכת לערב? מה לי להישאר פה בארץ? עבוד הזרה בכל מקום, מה אתה מחפש? אומר, לא, שם העבוד הזרה זה היה האידיאולוגיה. האידיאולוגיה, כולם היו עובדי עבוד הזרה, אז שם גם כן היו עובדי עבוד הזרה. זה היה האופנה, להיות עובד עבוד הזרה. נכון, להיות מונותאיסט, נכון, כמו אברהם אבינו להאמין בשם אחד, זה לא היה הולך. אז היו אידיאולוגיה, עובדי עבוד הזרה. נכון, אבל היו להם מידות טובות של הכנסת אורחים, של, נכון, של הכנסת אורחים, של סבלנות, של ידידות. רוח הנתינה. נכון, אתה רואה, רבקה אומרת, בוא ללון. מה זה בוא ללון? זה עוג מלך הבשן שבא עם 10 בריונים שאוכלים טונות של בשר, והיא אומרת בגיל 3, בואו, בואו, יהיה
תבוא לעשות כיף בבית. מה, היא שואלת את האבא, אמא? לא, היא יודעת ששמע הכל. תפתח את הדלת. אז כיפח. שולחן. זה לא היו אנשים שבאו לאכול בגלה ו... בגלה ותה. לא, היו אמורים לאכול... לאכול, הוא עצון, עם הגמלים, והיא אומרת, בוא, יש מקום ללון. יש מקום ללון, יש. זאת אומרת, היא יודעת, נכון? היא יודעת שבלי לשאול שאלות לביטואל, נכון? יש, יש הכנסת תוכים, יש מידות טובות. וגם לבהמות. אבל יש עבודה זרה, אוקיי. עבודה זרה זה אידיאולוגיה, אבל המידות הן טובות. מה שאין כן בארץ כנען. בארץ כנען, עבודה זרה היה לא רק, לא היה רק עניין של, של, של אידיאולוגיה, אלא שהיה עניין של פולחן שהיה משנה את המידות. ואנחנו אומרים שהמידות של ארץ כנען הן מידות מקולקלות, היו אנשים חיים. בגלל זה, כשהגיעו בני ישראל אחר כך ארבע בעוד שנה, הם צריכים להרוג את כולם. זה היו כמו הפלסטינאים, הטרוריסטים בעולם, שאין להם תיקון. התיקון היחיד זה להרוג אותם. זה אנשים מושחתים, שאתה לא יכול לעשות כלום. זה לא שאנשים שאתה לא יכול לחנך. יש זרע אדם בעולם שאתה חייב לחסל אותם. לעשות ג'נוסייד. אתה לא יכול אחרת. והעולם תיאור אתני. אתה יכול, אתה חייב. אין מה לעשות. מידות מושחתות. אז זה ההבדל. זאת אומרת, אברהם אבינו אמר, זה נכון שיש להם, מבחינה אידיאולוגיה, יש להם דעות מקולקלות שמה. הדעות הן מקולקלות, אבל המידות הן טובות. אז אם אתה מתחתן, אתה צריך להתחתן עם אישה שיש לה מידות טובות. אפילו אם יש לה... אידיאולוגיה, זה מה שאומר לי, אומר כל פעם, לאדם אשר, אני מחפש שידוך, אני רוצה בן אדם שהוא ליטאי, ספרדי, קוקניק, מה זה שטויות האלה, אתה מחפש אידיאולוגיה? תבדוק את המידות, זה לא משנה מה שהוא אומר, מה שהוא חושב, מה שמשנה זה המידות שלו, אם יש לו חסד, יש לו שכל הישר, אם יש לו, נכון, זה מה שחשוב, מה זה משנה אם הוא מאמין ברב שח או ברב ברסלב, מה זה משנה? מה זה קשור בכלל? אידיאולוגיה אתה יכול לשנות, מידות אתה לא יכול לשנות. זאת אומרת, זה הכסף, זה כסף. זה המידות שהן למעלה מן השכל, ואחר כך המידות שאתה יכול לשנות, זה... זה תפל לגבי המידות שאתה לא יכול לשנות. וזה חידוש עצום שאומר הרבי אדמו"ר המסאי. אומר שדווקא, מה עושה יעקב אבינו? הוא לוקח כסבים. הוא לוקח כסבים, זאת אומרת שהוא, יש לו אימור. הוא אומר שלא רק המידות הטבעיות אתה יכול לשנות, אלא אתה יכול לשנות את השורש של המידות, של אלה שהם למעלה מהשכל. נכון? התכונות טבעיות, התכונות שלפי הטבע אתה לא יכול לשנות, זה מה שעשה יעקב, הוא לקח את זה. זאת אומרת, ברגע שאתה מרגיש בעצמך, נכון, אני רואה שאני יכול לשנות כמה דברים, אבל השורש שלי, המידות העמוקות שלי, אני לא יכול לשנות, אני רואה. הזמן עובר, התורה עוברת, התפילות עוברות, המזוות עוברות, הניסיונות, מה שתרצה, ואתה רואה אצלך נקודה שאין שינוי על הנקודה הזאת. אין שום שינוי. אתה יכול ללמוד דברים חדשים, לחשוב אחרת, אבל בעצם אתה נשאר אותו דבר, בעצם. בחיצוניות אתה משתנה, אבל בעצם אתה נשאר אותו דבר. ומה נשאר פה? מה יש לעשות? כשאתה מרגיש, כשאתה רואה שבעצם יש דברים שאתה לא יכול לשנות, נכון? זה גם כאן בחיי הנישואין, בחיי הנישואין אתה רואה שיש קיר, שיש ממולך אישה או איש שיש להם מידות שאתה לא יכול לשנות. ברזל. נכון? ברזל. מה?
נכון, ברזל, הלוואי ברזל, ברזל אתה יכול להמיס אותו. נכון. נכון. אז... יעלום, זה מה שקרה, יעלום אמיתי. נכון. אז יש, בגלל זה החסידות מביאה שני אופנים של שינוי. אתה יכול לשנות את הדבר, אתה יכול להשפיע על דבר, או על ידי התקפיה, או על ידי התהפכה. זה מה שנקרא התקפיה והתהפכה. או אתה כופה את, את היצר, או אתה הופך אותו מן הקצה לקצה. אז כשאתה מרגיש שיש מידות אצלך שאתה לא יכול לשנות, אז מה יש לך לעשות? אז אתה צריך להשתמש בהתקפיה. חיוך. זאת אומרת, כל החיים זה, זה מלחמה. חיים זה מלחמה פה. כשאתה רואה שהמידה הזאת שיש לך בפנים, ניסית וניסית והשפעת ולמדת והתפללת, וואלו, שום דבר, לא השפיע על כלום. זאת אומרת שבן אדם לפעמים צריך להכפיע על ה... נכון? לכפות על יצר שלו כל החיים שלו. תאוות, יש תאוות, נכון? מסוימות שאצל בן אדם. כל אחד יש לו עם התאוות שלו שהוא מכיר, שהם לא, שהם לא אותם תאוות אצל כל אחד ואחד, נכון? יש להם, אנשים שיש להם תאוות של כסף, או תאוות של כבוד, או תאוות של, של, של תענוגים. לא, תענוגים, כל מיני תענוגים. הם לא מוגבלים באוכל. כל מיני תענוגים. אז אתה רואה שיש, שיש המון דברים, ואתה רואה שאתה עובד על זה, עובד על זה, עובד על זה, וזה לא, זה לא זז. ממה זה נובע? זה מהמידות שהם, שהמידות השורשיות שלך. כסף. זה המידות שלמעלה מהשכל שלך. אתה יכול ללמוד. השכל הוא כל הכבוד לשכל, כל המידות, כל הכבוד למאמצים שלך למטה, אבל למעלה זה לא משתנה כלום. וזה לא ישתנה. זה לא ישתנה, לא רק זה לא משתנה, זה לא ישתנה לעולם. אז או מה לעשות, או אתה עושה התקפיה כל החיים שלך על הדברים האלה, או אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעשה לך נס, שיהיה לך נס, נס לשנות את המידה. אבל זה יהיה בגדר נס, זאת אומרת זה לא פשוט בכלל שאתה, שאתה תוכל להגיע לזה. וזאת אומרת, זאת אומרת, זה, זה מה שהפעם ישבתי באירוע עם רב ליטאי, מאוד, מאוד מעניין, מאוד, מאוד, מאוד אמת, מאוד אמיתי. אמר לי, תשמע, אנחנו הרבנים, נכון? אנחנו צריכים להיות דוגמה, נכון? אז כתוב במשנה בפרקי אבות, נכון? התאווה, הגאווה והכבוד, נכון? מוציאים את תאווה מהעולם. הוא אמר לי, כיוון שאין לנו הרבה היתרים, הכל אסור ביהדות, נכון? זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור. מה אם נשאר לנו? אבל אני אומר לך, דוגרי, מה נשאר לנו? הגאווה והתאווה והכבוד. שאם משמים בלי שלושה, בלי שלושה דברים האלה, אין לנו, אין לנו חיים. לא, שאנחנו דיברנו על, על, על רדיפת הכבוד שהיו לאנשים, רצו כבוד, שיתנו להם לדבר, יתנו להם לשבת, יתנו להם לאכול קודם, שליטה וגאון. אז הוא אמר, שליטה, אתה צריך, אתה חבלניק, לא אומר, אם אתה מבין את זה, אבל אצלנו זה ככה, אנחנו צריכים אין מנוס. מה אתה רוצה, שהוא יהיה רוצח? הוא צריך כבוד, גאווה ותאוות. בגדר של, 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 של הכי גדר של, של היתר שיש. כשאתה לוקח גוי, נכון? איפה המחסום שלו, את ה... אין לו. אתה מתפלק. הכל בסדר, הכל מותר. אז מה? אז מה? אז הוא זקוק פחות לכבוד, פחות נכון, לגאווה, מכיוון שיש לו המון דברים. אבל אנחנו לא. זה אמיתי, הוא דיבר אמיתי, הוא לא שיקר. אז זאת אומרת, בן אדם מרגיש בחיים שלו שפתאום הוא רואה השנים, השנים עוברות והוא עדיין באותם, אותם מידות. אז שידע שהמידות האלה אי אפשר לשנות אותן. אי אפשר. אי אפשר לשנות אותן. וזה החידוש ש...
שהמהר"ל מפראג מביא, שאומר שלפני ביאת משיח יהיה התגברות החומר, חומר על חומריות, על הצורה. התגברות התאווה לחומר לגבי השאיפה לרוחניות. היא התגברות על זה. וזה מה שמתרחש היום, נכון? היום אתה רואה הרוחניות היא מאוד בדקי דקות, כלומר שאף אחד לא מעוניין כל כך לרוחניות, אבל כולם רצים אחרי הגשמיות. חומריות, ממש. יהודים, גויים, חרדים, לא משנה מי. נכון? זאת אומרת שזה האתגר שהקדוש ברוך הוא שם בדור שלנו. בדורות הקודמים היו מורגלים לחיות ולסבול ולקבל איסורים באהבה. פת במלח. פת במלח. פת במלח אותו אחד, זה היה המציאות. היום הקדוש ברוך הוא עושה ניסיון עצום לעולם, שנותן לנו פחות ופחות ופחות רוחניות מבחינת הגילוי, נכון? לא מבחינת הכמות של ספרים ושל אפשרויות. גילוי, נכון? להרגיש, ממש. להרגיש סוגיה, להרגיש... ויותר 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 בעצם. ריצה אחרי הדברים האחרים החיצוניים, הגשמיות. זאת, ומה אתה יכול לעשות על זה? כלום. אתה לא יכול לעשות כלום. אתה יכול לדעת שזה מהקצב. זה גלות של פדן הרם שם. אבל זה הולך לגלות את העצמות. זה הולך אבל לגלות את העצמות. פחות גילויים ובסוף גילוי עצמות. כן, כשנראה את סוף הסרט, יהיה, כן, אבל כל עוד שאתה לא רואה סוף הסרט, זה מחמיר. עד הרגע האחרון שזה יתהפך לגמרי. אבל עד הגיל, נכון? יהיה חוצפה, יהיה וכל הדברים החומריים יותר רואים. זאת אומרת, אתה צריך לגלות את המציאות הזאת, כסף, כבס. יש דברים שאתה יכול לשנות, כבס. מידות שאתה לא יכול לשנות, כסף. וזה מציאות. חיוך. חיוך, חיוך. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא. הרב. זה לא כל הכבוד לאדמו"ר הצבאי שהוא הסביר את זה יפה ובהרחבה, נכון? אז צריך להתפלל, לקוות שהקדוש ברוך הוא יפסיק את ה... את הסרט הזה, נכון? כן. מספיק. לא נראה יותר את התגברות החומר על הצורה. נראה סוף סוף את הגילוי. גילוי אלוקות בחומריות וברוחניות. לאו דווקא ברוחניות. במזלגות ובסכינים. במזלגות ובסכינים. חיים, חיים. חיים, חיים. שפעם הלך אצל האדמו"ר הזקן, והוא אמר, שמעתי שהבן שלך, האדמו"ר האמצעי, הוא בקיא מאוד בחסידות. אז האדמו"ר הזקן אומר, כן, כן, הבן שלי הוא ממש בקיא בחסידות. הוא קורא לו, נכון? וכמה היה? דובר, קורא לו דובר, היה בן 20, הוא אומר, שב לפני הרב, רבי יצחק, ותגיד חסידות. אז הוא מתחיל ככה, להתבונן, ככה, שופע, ככה, זורם את ה... והרבי יצחק אומר, נשב, מתפעלות עצומה לפני הילד הזה, והנער הזה. כשהוא גמר, הוא אומר לאבא שלו, אמור הזקן, אמר, אתה יודע מה? העמקות של הדברים שלו זה יותר גבוה מיחזקאל בן בוזמן. במחכמה. במחכמת יחזקאל. הוא העיד. העיד על זה שהעמקות, זאת אומרת, מה שהוא היה רואה ברגעים שהיה אומר את זה, זה בדיוק... זה יותר גרוע ממה שיחזקאל בן בוזי היה רואה בגילה את המחקר. ויצחק בברדישי הוא לא היה מגזים.
זאת אומרת, מראה על העמקות של ה... עד כדי כך שהאבא שלו אמר שאם היו חותכים לו את האצבע, זה לא דם שהיה יוצא אל החסידות. הוא היה תפור ב... אז כמובן זה לא מהליגה שלנו. נשמות האצילות. נשמות... בסדר, הרבה מיני נשמות. מיימות, כן. אי אפשר להשוות אצלנו. מה לעשות? אנחנו אביה, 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 אביה. אנחנו בליגה, אביה, אביה, זה שם. פחות, פחות. היה גם... יחזקאל זה ביצירה, זה קטן עליו. ביצירה? ישעיהו. ישעיהו בבריאה. זכריה בקסטיאן. זה הרבה קטן עליו. זה שולי שולי. C'est très bon le frat. C'est bien avec une sucre. Il est sucré le rosé. C'est un muscat. Le blanc aussi. C'est un muscat. Il y a un rosé, c'est pas muscat. C'est écrit. Non, c'est moi qui voulais vous donner une toute petite histoire très sympathique. J'espère qu'il y a au moins. Lui, ce garçon, il est déclaré. Ce garçon, il est dit à Mir. Et les enfants, écoutez une belle histoire. Écoutez une belle histoire. Le garçon qui est là, il étudie à l'Aïchia de Mir. Bonjour, ce garçon. Bonjour. Son frère, il est venu souvent chez moi. Son autre frère, il est dans l'armée, dans les Kravim, c'est un dur à cuire. Il est toujours. Une famille très très, très variée. Quoi. Il y a des mires, il y a des soldats de métier, il y a des soldats de combat, il y a des. Il y a tout ce qu'on veut dans la vie. Mais qui est chaud? Moi, ah, donc j'allais être. Mais oui. Vous le mettez de mire, vous allez. Je peux dire en hébreu ou ça vous dérange? Non, ça me dérange. Ça me dérange. Ah, ça va être un petit peu. Allez, targem, Lachem. Targem, attends, targem, attends. Allez, targem, Lachem. זה עצלן, אתה, נו, אברהם, נו, חסד, חסד, עברית, עברית. אתה תשפע לי עברות, אבל פי דוגיון. אני יודע, זה קצר, אבל אני אתרגם לך אחר. אז הוא, כזה זה פסה, un jour, il y avait un ami intime du Rosh Yeshivat Mir. Les Rosh Yeshivat Mir, ils ont une tradition, malheureusement, d'avoir une maladie de Parkinson. Dès qu'ils sont tout jeunes, ils commencent à avoir une maladie de Parkinson. Et après, ils tremblent, c'est épouvantable de les voir. Et le papa du Rosh Yeshiva, qui est maintenant Nifta il n'y a pas longtemps, qui avait aussi la maladie de Parkinson, il avait la maladie de Parkinson, donc je te parle d'il y a au moins 40 ans. Et son ami, il était chez le Rabbi. Et le monsieur, avant de sortir, il dit au Rabbi, est-ce que je transmette quelque chose pour Israël? Alors Rabbi lui dit oui. Vous direz Rosh Yeshiva de Mir, vous lui direz de ma part qu'il arrête son idée d'arrêter de donner les shiurim, mais qu'il continue à donner les shiurim, même s'il souffre beaucoup de trembler comme ça, et grâce à ça, il aura un harichut yamim. Il aura une très longue vie à grâce à ça. Alors lui dit c'est ça que vous voulez dire? Oui. Vous transmettez ça au Rav. Il arrive en Eretz et il va voir le Rosh Yeshiva. Il dit voilà, moi j'ai une chiroute. Je ne sais pas quoi ça marche. Je te le vends comme je l'ai acheté. J'ai dit de voir le Rabbi, il m'a dit que tu arrêtes ton idée que tu as depuis quelque temps d'arrêter de donner chiroute, que tu continues à donner chiroute et que c'est grâce à ça que tu as eu longtemps. Il a dit, comment le Rabbi sait que je voulais arrêter les souris? J'en ai parlé à personne. Ni ma femme, ni mes amis, ni mes... personne n'était au courant que je voulais arrêter les souris parce que j'en peux plus. Et ça l'a tellement marqué qu'il donnait le chiour dans sa chambre. Parce qu'il tremblait tellement, c'était tellement horrible de le voir,
que pour pas qu'on le voit donner le problème, il mettait le microphone et il donnait le chiot comme ça à travers le truc. Et il a donné encore pendant plus de 20 ans le chiot. Après son fils qui l'a remplacé. Et lui aussi, à un moment, à 30 ans, il a commencé à avoir. Chiour. Belle histoire, non? Chiour, oui. Il avait écouté. Ça va, mais il y avait le chiour, c'est l'essentiel. Voilà. Allez, donc tu sois. Moi, t'es pas grand-père. Bonne santé. Bonne santé. Son fils, c'est un chiour. Son fils, c'est un chiour. Il avait aussi. C'est bon? On veut l'étudier.